טיוטת תקנות שפרסם שר המשפטים, לוין, להערות הציבור, מציע להגדיר את התנאים לביטול הסכמי התחדשות עירונית ואת סכומי התשלום לבעלי דירות, לשלם ליזם במקרים של ביטול ההסכם. איתנו עורך הדין אבירם לב, שעוסק במקרקעין, מכל הלב. מה העניינים? אהלן, נעים מאוד. תעשה קצת סדר. מה נעים מאוד? הכרנו כבר. נכון, האמת נכון. שמח להיות פה שוב. אז תגיד נעים, בי מאוד. נעים להיות פה. נעים להיות פה. אז קודם כל, עורך דין לב, תסביר לי קודם כל, מה משמעות התקנות החדשות האלה? אז התקנות האלה בעצם חוקקו בהמשך לחוק ההסדרים שחוקק, שאפשר לבעלי דירות לבטל את ההסכם, במקרה שההסכם מתארך, מתעכב, והיזם לא מצליח להוציא לפועל את הפרויקט. אוקיי. מה שנוצרה הבעיה, שבעלי דירות בעצם חששו מאוד, כי הם לא ידעו מה יהיה גובה הקנס שהם יצטרכו לשלם, במקרה שהם יחליטו לבטל את ההסכם. הרבה פעמים היזם גם דאג לרמוז להם שהם ישלמו סכומי עתק או סכומים גבוהים מאוד, כדי להפחיד אותם בעצם, ולמנוע מהם לבטל את ההסכם. התקנות החדשות בעצם באות ואומרות שיש שלבים מסוימים של הפרויקט. הן עושות הבחנות בין פינוי-בינוי ותמ"א הריסה ובנייה לבין חוק החיזוק. בין תמ"א החיזוק. בעצם מבחינת הסכומים שצריך לשלם, זה נע בין 0 ל10,000 שקל ליחידת דיור, בהתאם להתקדמות הפרויקט. ככל שהפרויקט פחות מתקדם, ככה הקנס הוא הרבה יותר נמוך. בחוק החיזוק הקנס נע בין 0 ל-1,800 שקל, וכמו שאמרנו, בפינוי-בינוי ותמ"א הריסה ובנייה, הוא נע בין 0 ל10,000 שקל, ככה שבעלים שרוצים בעצם לבטל את ההסכם, כבר אין להם את החשש, לא יהיה להם את החשש הזה, מכמה אנחנו צריכים לשלם ומתי, יוכלו לבטל את ההסכמים, להתקשר עם יזמים מחדש ולהוציא את הפרויקטים שלהם לפועל. כשאתה מדבר על 0, מ-0 עד 1.4, מה שאמרת, או 0 עד 10 בפינוי-בינוי, כן. על איזה שלב של הבנייה אנחנו מדברים? אז עוד לא הגענו לבנייה. עוד לא הגענו בכלל לבנייה, זאת אומרת, זה הכל על הנייר בשלב הזה. הכל על הנייר, זה מחתימת ראשון הדיירים עד לשליש או מחצי, תלוי בהתאם לפרויקט, ועד להמשך, עד למתי אם הוא הגיש או לא הגיש תוכניות בינוי. יש לזה זמנים, הזמנים משתנים בין 2 ל5 שנים, שוב, תלוי בסוג הפרויקט. ומה קורה כשהטרקטורים כבר בשטח ואתה רוצה לבטל? כשהטרקטורים כבר בשטח ואתה רוצה לבטל, זאת כבר בעיה אחרת. האמת שאם היזם לא הפר את ההסכם, אז אין כל כך אפשרות לבטל. אתה חלק מהסכם שקיים ומתקדם, אין סיבה לבטל. אז התקנות בעצם מדברות, כשאנחנו מדברים בעיקר על עסקאות עם יזמים שהכל בשלב הזה, על הנייר בלבד. בדיוק, זה גם רוב השלבים בדרך כלל שנתקעים, כי בדרך כלל אחרי שמפנים, בעיקר בפינוי-בינוי ותמ"א הריסה בבנייה, צריך לשלם שכירות למי שפונה. אז יש אינטרס מאוד רציני ליזם גם לקדם את הפרויקט ולא לתקוע אותו בשלב הזה. מאידך, בשלבים שלפני זה, הם לפעמים גם רוצים לשים איזה פרויקט על המדף, כי הם או חברה ציבורית, או שצריכים להראות למשקיעים כאלה ואחרים, שהם מייצרים עוד ועוד עסקאות, הולכים, מחתימים פרויקטים, ולא מקדמים אותם בפועל. מה אתה ממליץ לעשות, אתה יודע, לאנשים שנמצאים בשלבים הראשונים שלהם, של רכישת דירה? מן הסתם הצד השני הוא בא הרבה יותר חזק לאירוע הזה, עם עורכי דין, עם ייעוץ משפטי, לפעמים גם עם אותיות קטנות. אני חייב עורך דין באירוע כזה? ההמלצה החד משמעית היא שכן. אני נתקע לא מעט בחבר'ה שאמרו, אולי לא צריך לקחת, ואחרי זה הם חוזרים, בנזק שנגרם הוא הרבה יותר גבוה מהשכר שבסופו של דבר לוקח העורך דין. מומלץ תמיד להסתייע בעורך דין בכל עסקאות המקרקעין. שוב, זה עסקאות של רוב האנשים, זה העסקה הכי גדולה בחיים שלהם. כן, הרבה אנשים רוצים לחסוך קצת, ואז הם משלמים הרבה על הניסיון הזה לחסוך עוד טיפה. שהוא הגיוני, אבל בסופו של דבר אפשר לשלם עליו ביוקר. תודה רבה, עורך הדין אבירם לב, שעוסק בתחום הנדל"ן, התחדשות עירונית. תודה, ידידי. בכיף. 13